בוקר טוב, יום רביעי, פרשת ויגש. זמן שרים הוא יקר, ובשעת ראיון הם זורקים גם היום רק מספר שאלות קצרות, הנוגעות אל הנשאל, מוסבות על עניינים של מה בכך. אך נדיר הדבר ששר יגלה עדינות בשאלתו הקצרה, כפי שגילה כאן פרעה. ונדיר עוד יותר שהנשאל יבטא חוכמה יתרה בתשובתו הקצרה, כפי שביטא כאן יעקב, המונה שנים אינו מחשב ימים. רק אנשים נבחרים יחשיבו כל יום ויראו בו תפקיד מיוחד. האדם האמיתי אינו חי שנים, אלא ימים. כך בתפילת משה, בהיסטוריה כולה גזה ועוברת כחלום. הוא אומר, אם 1,000 שנים הם כיום אתמול, אין הימים נחשבים לכלום. רק במקום שהתורה היוותה למשכן ומעשי האדם מיועדים ומוקדשים לעבודת השם, שם יחיה אדם ימים, כלומר בכל מקום שבו ליום יכולה להיות משמעות, אז שם אנחנו סופרים בימים. היום הוא במלוא כוחו, היום הוא יפעל, לא ישים לב להמשך ולתוצאות. יום זה הוא מנוי לשם השם. ולא יובד לנצח, למנות ימינו כנודע. וכך אומר גם פרעה, כמה ימים חיית בשני חייך? ובציגו כך את שאלתו, הוא מגלה את הרושם העמוק שעשתה עליו דמותו של יעקב. בתשובתו מבדיל יעקב בין חיים לבין מגורים. שאלתני כמה ימי שני חיי לא חייתי הרבה. גרתי עלי האדמות 130 שנה. ימי השנים שאוכל לקרוא להם חיי, בהם מילאתי את תפקידי במלואו, היו רק מעטים. ודווקא הם היו רעים, מלאי מרירות ודאגה. הוטל עליי התפקיד לקיים בצרה את חובות הצרה. אין להשוות את תוכן חיי עם התוכן של חיי אבותיי. הם חיו יותר. כל ימי מגוריהם היו חיים. הם זכו למלא את תפקיד חייהם בתנאים של עושר. אין זו תלונה על מיעוט שנותיו, אלא ענווה בהשקיפו אחורה על ערכם המוסרים של החיים שעברו עליו. כן, הם באים כדי לגור בארץ ולא להתיישב בה. אך בדרישתו המיוחדת של פרעה ועל פי פקודתו התיישבו על הקרקע וניתנה להם אחוזה. אחוזה בהשקפה היהודית, אין האדם תופס את הקרקע, אלא נאסר ונקשר לקרקע. הרוכש אדמה אינו אוחז אותה, אלא נאחז בה. רק מטלטלים בטלים באישיות ומיוצגים על ידיה. ואילו קרקעות נושאים את האישיות ומייצגים אותה. בשטח החוק. יחס זה תוצאות רבות לו במשפט האזרחי והיהודי, בראש ובראשונה בקניינים. יש מושג שנקרא חזקה מה שתחת יד אדם שלו, וזה קיים רק במטלטלים. כי החפץ שאדם מחזיק הוא כאילו בטל כלפיו, הוא מחזיק בחפץ. אבל אדם לא יכול להחזיק בקרקע. אדם יש מושג שנקרא חזקת ג' שנים, אבל זה לא חזקה מהשטחת יד אדם שלו. זה לא שהוא מחזיק בקרקע. אדם לא מחזיק בקרקע. הקרקע מחזיק את האדם אליו, ולא להפך. לחם לפי עטף. אין לחסוך מפי תינוקות. גם בזמני היוקר והמחסור, אין להגביל את מאכלם, כדוגמת המבוגרים. ובייחוד לא לטף. בגיל הרך, כהוראת מילה זו, כן הרי כאן רמז על החשבון הנבון בו יוסף סיפק את צורכי אביו ואת משפחתו. והנה התורה מתארת כיצד יוסף מעביר את המשפחות המצריות ממקום למקום, לא אל תוך הערים, אלא ערים ערים. כלל תושבי כל עיר הוא עבר בצוותא אל עיר אחרת. האדמה כולה הפכה לרכוש המדינה. וכדי להמחיש יפה קניין חדש זה, יעזבו הכל את אדמתם. ותהיה אפוא הגירה כללית.
טוב, בעזרת השם ניכנס לפרטים של המהפכה האגררית הזאת, בעזרת השם מחר. בוקר טוב.